של הקצין מצבא ההגנה לישראל לסגל עובד בן שמחה ויצחק למשפחת ברן. נכתב הפרק תהילים, פרק ט"ז, נכתב לדוד, שמרני אל כי חסיתי ואך קוראים לי עופר, אני קצינת נפגעים בחטיבה 7. יש ביקורים שאני עושית עם תחושת מוקה מאוד גדולה. אתה נחשף פשוט לאנשים שעוברים דברים מאוד מאוד קשים, שבכלל לא ברור איך ממשיכים משם, איך... החדר הזה בשבילי זה בית מקדש. זה רגעים קשים מאוד. ופה אני בא, סוגר עליי את הדלת ומתחת. פשוט, באמת, זה בלתי נתפס בכלל איזה דברים אפשר ללמוד רק מלהקשיב למישהו. אני רוצה שתקני משהו. לקחתי לי, לקחתי לי. לא לקחת כלום. נדבר כמובן. שקית משהו, אחת? תודה רבה רבה רבה. ברור. יש לי כל כך הרבה אימא ואבא בתפקיד הזה. דבורה, למה מה שלומך? את רוצה להישאר ישובה? למה אנחנו... אני מתיישבת לידך, אני אבוא לשבת לידך. יש בזה את הצד ש... שהנה נכנסת מישהי שהיא קצת כמו הבן שלי שנפל אולי. פתאום איזה רגע כזה שהוא קצת מוכר למשפחות לפעמים. ויש את הצד של הנה הצבא לא שכח אותנו. אני חושבת שהאמרה הזאת היא, ברגע שאני נכנסת בדלת במדים, היא מאוד ברורה. אנחנו לא שוכחים. פה זה שהוא היה ילד? כן, זה אדם. איזה חיוך חמוד היה לו. היום נגיד אני אומרת, רגע, כל המשפחות האלה שאני מלווה, זה בעצם מישהו כמוני, זה יכול להיות חבר שלי. וזה הכרה שהיא רק עם הזמן הגיעה, וזה דבר שהוא... זה לפעמים, אתה יודע, זה מטלטל. תודה. זה סרט חוקה לי, מה? הכבד, מה ששוכב כאן. זה נעשה יותר קל. שדיברתי איתכם. לא, איזה משמח זה לשמוע אותך אומרת את זה. אוקיי, תודה רבה מתוקה, שיהיה לך רק טוב. הכל מה שאת רוצה בחיים שיתגשם. תודה רבה. יש איזה רצון שיהיו הפרדות. יש איזה רצון שכשאני נכנסת לבית שלי, אז אני יוכל להיות עופר, שנמצאת בבית שלה, לראות איזה סרט, לנגן קצת, לקרוא, לעשות את הדברים שלי ולהתנתק רגע מעופר הקצינת נפגעים ששומעת את כל הסיפורים שהולכת איתם. אני מנגנת כבר מגיל 9. אחד הדברים היחידים שאני תמיד חוזרת אליהם, לנגן.
איזה חלום גדול. אני בן אדם של חלומות וחלומות קטנים. חלום לכל יום. כשעד שנגיד